בשיעור הזה אנחנו רוצים להתמקד בהגות הדתית, המחשבתית של התנועה השבתאית. השבתאות היא תנועה משיחית בעלת מימדים היסטוריים כבירים. מימי בר כוכבא לא הייתה תנועת המונים משיחית כזאת בתולדות ישראל. זה כמובן נושא היסטורי, מבחינת תולדות ישראל, נושא היסטורי חשוב מעין כמוהו. אנחנו לא מעוניינים לעסוק בשאלות ההיסטוריות, כיצד בעצם התפשטה התנועה השבתאית. צריך לזכור שבשנים 1665-1666, התנועה השבתאית מגיעה לשיא. של התפשטות והתפרצות מתימן ופרס וקורדיסטן עד לליטא, פולין, גרמניה, הולנד. התנועה הזאת זוכה לתפוצה אדירה, היא תנועת המונים. והשאלות ההיסטוריות של מה מאפשרות, מה הם הגורמים המאפשרים להתפרצות כזאת וכיצד היא מתפשטת, הם שאלות גדולות בפני עצמם שהם לא המימד המרכזי של הדיון. אנחנו עוסקים במחשבת ישראל. והשאלה המרכזית שאני רוצה לעסוק בה היא מהי האידיאולוגיה, התפיסה המחשבתית, ההגותית של התנועה השבתאית, הקשרים שלה לקבלה של המאה ה-13 שבה עסקנו, לקבלת הארי שטיפלנו בה, איזה תרומה תרמה ההגות הזאת למחשבה היהודית לגווניה. צריך לזכור שלהגות הזאת יש תרומה רדיקלית, ושבמובן מסוים היא בוחנת, אם נרצה, את תנועת המעטפת, את הקצוות, את הגבולות של המחשבה היהודית. בלב ליבה של התנועה הזאת, אם נרצה, בלב התרומה ההגותית של הנועזת הפרדוקסלית, נמצא הרעיון הדתי או הקדושה שבעבירה. יש החטא נושא בקרבו אקט מקודש, יש פה בעצם מרד בלב ליבה של היהדות, מרד שבעל עוצמה, שמגדיר את עצמו אל מול העולם הרבני, בועט בו, מורד בו, מסיר מעל עצמו את עולה של ההלכה, אבל לא בגלל שהוא עוזב את המסורת, לא בגלל שהוא טוען שאין לו שום זיקה לתורת ישראל, אלא כפירוש פנימי של המסורת היהודית. השאלה המרכזית שאנחנו נצטרך לבחון בשיעור הזה, זה כיצד מתוך פירוש פנימי של המסורת הזאת, מגיעים לרעיון פרדוקסלי וכל כך נועז של פריצת גבולות ההלכה והקדושה שבחטא עצמו. בעצם זה לב ליבה של ההגות השבתאית, של התרומה של ההגות הזאת למחשבה היהודית. וכמו בכל הקורס הזה, המגמה שמוליכה אותנו בקורס זה לפרוס כמה שאפשר את המרחב המאוד מגוון של עולם המחשבה היהודי, ללא הנחות דוגמטיות. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, מחשבה יהודית היא כזאת שהיא נאמנה להלכה, המחשבה היהודית זו כזאת שמאמינה באל אחד, מופשט וכו'. אין לנו הנחות דוגמטיות. מה שמעניין זה הניסיון של הזרם הזה, כמו זרמים אחרים שבהם נעסוק, לראות את עצמו כתופעה שצומחת פנימה מתוך ההתמודדות שלו והפרשנות שלו של המסורת היהודית, יהא אשר יהא, או תהא אשר תהא ההגות שצומחת מתוך הניסיון הזה. כי אנחנו בעצם שואלים את עצמנו, התופעה התרבותית הזאת היהודית, איזה גוונים ותופעות הגותיות היא מצמיחה מתוך הניסיון של יהודים לפרש את עצמם, להבין את עצמם ואת עולמם ביחסם למסורת הזאת. ובאמת התנועה השבתאית היא איזה מקרה גבול מאוד חריף ומאוד פרדוקסלי. היסטוריה היא לא העניין שלנו, אבל כמה דברים היסטוריים חשוב להגיד, ובעיקר על הדמות של שבתאי צבי, שהרבה מההגות השבתאית היא למעשה פירוש או ניסיון להבין את מהלך חייו. ושבתאי צבי נולד ב-1626 באזמיר,
דמות, נולד להורים, לסוחר, עשיר למדי, נולד בשבת, לכן קוראים לו שבתאי. ובנעוריו הוא עוסק בקבלה, אגב, לא כל כך בקבלת הארי, עד כמה שידוע לנו, הוא קורא זוהר, הוא קורא בספר הקנה והפליאה. וב-1648, שהוא אגב יום, באיזשהו מובן יום שהשבתאים לדורותיהם מציינים כאירוע במסורת המשיחית שלהם, יש לו התגלות, ובהתגלות הזאת בעצם מוצבת תודעה עצמית משיחית. ההתגלות הזאת אומרת לשבתאי שהוא המשיח, ושבתאי צבי מתחיל לנהוג במה שיכונה בספרות מעשים זרים, ברגעים אופוריים שלו. הוא פועל פעולות שגובלות במעשים אנטינומיים, במעשים ששוברים את החוק. למשל, הוא אומר את שם יוד ה' וו ה' ככתבו, בגלל שבעידן המשיחי כבר לא נצטרך לכנות את השם, אפשר להגיד את שמו המפורש. הוא נוקט במעשים זרים, וכמו שגרשום שלום, החוקר הגדול של התנועה השבתאית, גם של ההיסטוריה שלו, מציין, בעצם חלק מהמבנה הנפשי של שבתאי הוא תנועה מנית דיפרסיבית. האיש יש לו רגעים או שעות או תקופות קשות של דיכאון, שבהם הוא פסיבי, מדוכא, ויש לו את הרגעים הגדולים של האופוריה, שבשעות האלה הוא פורץ גבולות, הוא עושה מעשים זרים. באחת האיגרות שכותבים הנאמנים שלו, אנחנו מדברים על איגרת שכתב רבי שלמה לניאדו, שפוגש את שבתאי צבי באלפו בחלב בתקופה יותר מאוחרת, ב-1665, והוא מתאר את זו איגרת שמתארת את האישיות של שבתאי צבי, את תנודות הנפשיות שלנו, והאיש הזה, רבי שלמה לניאדו, פוגש את שבתאי צבי בחלב, ושבתאי צבי מתיידד איתו, התיידדות עמוקה, וכך הוא כותב. הוא אומר, כשעבר מכאן בארם צובה, סיפר לנו שבתאי צבי את כל ענייניו שמשנת הזאת, שנת הזאת זה שנה 1648, השנה שדיברנו עליה, שיש לשבתאי התגלות, נחה עליו רוח אדוני, בלכתו לילה אחד חוץ לעיר, רחוק מן היישוב, כשתי שעות, מופשט ומתבודד, עד ששמע כל אלוהים מדבר עמו, אתה מושיע ישראל, משיח בן דוד, משיח אלוהי יעקב, אתה עתיד לגאול את ישראל, לקפצם מדלת כנפות הארץ, בתוככי ירושלים. זאת בעצם ההתגלות התשתיתית שקורית לשבתאי צבי. ובכן, מאותה שעה נתלבש ברוח הקודש, ובהערה גדולה, והיה הוגה את השם באותיותיו, ועושה מעשים זרים, כפי מה שנראה לו שכך ראוי לעשות, מפני כמה סיבות ותיקונים, אשר הוא היה מתקן. שבתאי צבי, זה אחרי זה יהיה מאוד חשוב להבנת תולדות ההגות השבתאית, נוהג בשעות האלה של תודעה משיחית אופורית, בפעולות שהן מחוץ להלכה, מחללות את ההלכה. והרואים לא היו מבינים ענייניו, והיה ביניהם כמתעתע. וכמה פעמים לקה עליהם מרבותינו שבארץ ישראל, כששבתאי צבי אחר כך מגיע לירושלים, במקומות אחרים, הוא מנודה או מואנש על ידי הממסד הרבני, על רוב מעשיו, על רוע מעשיו, שהיו רחוקים מהשכל, עד שהיה מוכרח לפרוש מבני אדם אל המדברות. ובכל פעם שהיה מתראה, היה גדל והולך ומתרבה, ורואה מה שאין הפה יכול לדבר, ולפעמים, פה התנועה שלו, החזרה אל הדיפרסיה, ולפעמים היה מצטער בצער גדול, ולפעמים נהנה מזיו השכינה, ולפעמים השם ניסה הוא בניסיונות גדולים קשים ממוות, ועמד בכולם. יש לנו תיאור מאוד חי, מאוד נוקב, של התנועות הנפשיות של שבתאי צבי. התנועות הנפשיות האלה, המעבר הזה מ
שעות של עצב גדול, של דיכאון גדול, לשעות אופוריה, קיבלו אצל המאמינים, אצל התומכים של שבתאי צבי, משמעות דתית מאוד עמוקה שעוד מעט נעסוק בה. ושבתאי צבי, כמו שראינו כבר מהאיגרת הזאת, הוא עוזב את איזמיר, הוא מגיע לסלוניקי, עושה שם מעשים שהם סקנדלים. בסלוניקי הוא אגב נושא לאישה תורה, הוא מקיים חופה בינו לבין ספר תורה. רבני סלוניקי מאוד לא אוהבים את זה, הוא גורש מסלוניקי, הוא מגיע לקושטה, גם שם הוא פועל פעולות שונות ומשונות, הוא מגיע לארץ ישראל. בדמות הזאת של שבתאי צבי, שהוא בעצם הדמות המשיחית של התנועה, במובנים עמוקים היא לא זאת שמייצרת את ההגות השבתאית. ההגות השבתאית נוצרת על ידי הוגים אחרים, בעיקר שני הוגים, נתן העזתי ורבי אברהם קרדוזו, ושני ההוגים האלה בעצם הם מכוננים את האידיאולוגיה השבתאית. שבתאי צבי הוא דמות משיחית שעליה נסובה האידיאולוגיה, אבל הוא עצמו לא מיסטיקן או לא מקובל יוצר שמחולל תמורות בהגות היהודית. הוא נפגש עם נתן העזתי, וכאן בעצם מתחולל הקליק, מתחוללת הבערה שהופכת את שבתאי צבי מדמות תימונית שולית שמסתובבת באזורי טורקיה, יוון, סוריה, ארץ ישראל, מצרים, הוא גם מגיע למצרים. הדמות השולית הזאת הופכת בעצם לדמות משיחית מרכזית במפגש שלה עם נתן העזתי. ונתן העזתי, שנולד בירושלים, שהיה תלמיד חכם מובהק, התחיל לעסוק באופן אינטנסיבי בקבלת הארי. הוא נודע כאדם בעל יכולות של קריאה של שורש נשמתם של בני אדם, בעל יכולות ריפוי, בעל יכולות תיקון במסורת הזאת של קבלת הארי. ושבתאי צבי שומע עליו. הוא בעצם מגיע אליו, זה אחד הרגעים המאוד, אחד המקרים הפרדוקסליים בהיסטוריה של התנועה הזאת, הוא מגיע אליו כדי להתרפא. נתן העזתי אמור לרפא אותו, אמור לחלץ אותו מהתנועה המאני דיפרסיבית, ובעיקר מהניסיונות הקשים שהוא עובר גם ברגעים הדיכוניים שלו, וגם לעצור את פריצת הגבולות שלו ששבתאי צבי עצמו כבר מתחיל להרגיש לא נוח איתה. ובמקום תיקון, במקום תרפיה, מה ששבתאי צבי מקבל זה עידוד וגב, בגלל שנתן העזתי בהתגלות שהייתה לו, מכיר בשבתאי צבי כמשיח. ומאוד מעניין אגב שנתן העזתי עצמו מתחיל להקנות משמעויות תיאולוגיות מרחיקות לכת לתנועות הפנימיות של התנועה המשיחית. ובאחד הטקסטים שלו, אגב, יש לו שני חיבורים שאולי החיבורים החשובים ביותר להבנת התיאולוגיה השבתאית והמחשבה השבתאית, חיבור אחד שנקרא דרוש התנינים, והחיבור השני שנקרא ספר הבריאה. ובדרוש התנינים מתאר נתן העזתי את התנועות הפנימיות של שבתאי צבי, עכשיו כבר במונחים מיסטיים, תיאולוגיים עמוקים מאוד. והוא אומר שבדמות במאמר הזה, בדרוש התנינים שבו הוא מתחיל לעשות רפלקסיה מיסטית על הדמות הזאת, הוא אומר שבתאי צבי המשיח עומד ברום המעלות, עומד פעם ברום המעלות, דהיינו נשגב, ופעם בתכלית הדלות והשפלות. הביאו הקדוש ברוך הוא בניסיונות גדולים כמה פעמים, אחר שהיה עומד ברום שמיים, והיה נופל לאום כדי תהום הרבה, והיו מפתים אותו הנחשים, לומר לו, היה אלוהיך בהראיות גדלות, בדרך שאין השכל המעשי יכול לסובלו.
יש לנו פה איזושהי תנועה פנימית, איזושהי מפנה שעכשיו כבר הוא מתפרש בצורות מעמיקות יותר, הוא נמצא ברגעים הנמוכים שלו, במרחב הדמוני של הפיתוי, שממנו הוא נחלץ לניסיון פנימי, שממנו הוא נחלץ לאופוריה, שגם לה יש משמעות מאוד עמוקה. כך שהמפגש הזה מחולל, מאיץ, תנועה משיחית כבירה, נתן נהיה בעצם הנביא של המשיח, שבתאי צבי מתחיל מסע שמוליך אותו לצפת, לאלפו, בדרך שלו חזרה באזמיר, באזמיר הוא מגיע ב-1665 עם עדת מאמינים, בשלב הזה כבר מתחילה התעוררות משיחית גדולה בעקבות האיגרות והתעמולה שנתן עושה בשבילו. באזמיר מתחוללות מאומות, שבתאי צבי עושה פעולות זרות, הוא מעלה לתורה בין היתר נשים, הוא קורא מספר התורה בדפוס, לא בקלף, הוא מחולל מאומות, ולאט לאט ברור שהתנועה השבתאית סוחפת את כל הקהילה באזמיר, כולל גם המנהיגות שלה. בשלב הבא הוא מחליט, שבתאי, אחרי שהוא צובר עוצמה, ללכת לקושטא, איפה שיושב הסולטן, ובקושטא הוא אמור להוריד את כתרו של הסולטן ולהעביר אותו אליו בתור המימוש של תהליך הגאולה. ההתנגשות שלו עם הסולטן לא עוברת כל כך בשלום, אחרי חיכוכים שונים, בעצם הסולטן מכריח אותו, כופה עליו להמיר, להתאסלם. שבתאי צבי מתאסלם בעקבות הלחץ של הסולטן. האמרה של שבתאי צבי, המעבר שלו לאסלאם, יוצרת גלי אכזבה אדירים מהמשיח שהחזיב, חלקים נכבדים של התנועה המונית הזאת, שכללה גם בעלי הלכה חשובים, אנשים חשובים מהממסד הרבני, עוזבים אותו, ונשארת קהילת נאמנים שבעצם עוברת, אפשר להגיד, למחתרת. יש לה קיום נמשך מהמאה ה-17 לתוך המאה ה-18, והיא בעצם כבר נהיית קאט, היא כבר לא תנועת המונים משיחית, זאת קאט שחיה לה בחיי מחתרת סוערים עם הגות משלה, שבצורות, נגיד, יותר קיצוניות שלה, גם יש בה המרה של יהודים בסלוניקי לאסלאם בעקבות שבתאי צבי, שהמרה שמייצרת קאט בתוך העולם האסלאמי שכונתה דומנה, ובמאה הזאת, במאה ה-18 באמת, מתחילה, אפשר להגיד, תעשייה תוססת מחתרתית של שבתאות, שאגב, יש לה שורשים וענפים הרבה יותר נפוצים ממה שנדמה על פני השטח שלה. אנחנו פה נתנו סקירה מאוד קצרה ובסיסית של תולדות התנועה השבתאית, כשבמרכז, וזה הרגע שאני רוצה באמת לעסוק בו בצורה יותר עמוקה, במרכז מה שמניע את הניסיון של ההגות השבתאית, הוא קודם כל להבין את הקשר בין המשיחיות של שבתאי צבי והעובדה שהוא נוהג במנהגים זרים ומעשים זרים, וגם את המשמעות הדתית של ההמרה שלו. זה צריך לזכור שוב, ההמרה שלו לאסלאם, המעבר שלו לאסלאם, משיל ממנו לא מעט נאמנים, אבל הקבוצה שנשארה איתו, קבוצת הנאמנים שנשארה איתו, אנשים שגם אמורים לייצר סביבו הגות, רואים ברגע הזה רגע בעל משמעות דתית בתוך התפיסה המשיחית שאותה הם מטפחים, והשאלת השאלות שכאמור אנחנו רוצים להתמקד בה היא המשמעות הדתית של החטא. אני רוצה באמת לתאר את המהלך הזה של ההגות השבתאית משני כיוונים שונים. איך באמת ניתן להעניק
לפעולות כל כך חריגות, כל כך פורצות גדרים של המערכת ההלכתית, משמעות דתית. ויש פה שני כיוונים מרכזיים. הכיוון האחד, והוא חשוב לנו מאוד מבחינת תולדות ההגות היהודית, קשור בשאלה ביחס בין משיחיות וחוק. אגב, אלו רעיונות שהשבתאות לא ממציאה אותם. הרעיון שבעידן המשיחי, ההלכה כמערכת כבר מפסיקה לחייב, הוא רעיון שמצוי כבר בספרות חז"ל, ויש לו היגיון דתי מאוד עמוק. אני רוצה למשל לקרוא טקסט שמגיע לנו מויקרא רבה, שבו מופיע התפיסה הזאת של ביטול המצוות לעתיד לבוא. ובויקרא רבה אומר לנו המדרש, מדרש ארץ ישראלי קדום, אומר לנו, אמר רבי אבא בר כהנא, אמר הקדוש, אמר רבי אבא בר כהנא, אמר הקדוש ברוך הוא, תורה מאיתי תצא, זה פסוק בישעיהו, חידוש תורה מאיתי תצא, זאת אומרת, לעתיד לבוא יהיה חידוש תורה. רבי ברכיה בשם רבי יצחק, אריסטון גדול, כן, אריסטון זה סעודה, סעודה גדולה עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לעבדיו צדיקים לעתיד לבוא. וכל מי שלא אכל נבלות וטרפות בעולם הזה, זוכה לאכול בעולם הבא. הדאו דכתיב, חלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה, והחול לא תאכלו, בשביל שתאכלו ממנו לעתיד לבוא. יש פה איזשהו רעיון שכל האיסורים, איסורי המאכלות במקרה הזה, שנאסרו על יהודים על ידי התורה בעידן הפרמשיחי, יותרו להם בעולם שאחרי העולם הרגיל. איזה מין, אם נרצה, תחיית סיפוקים. האדם שממית את עצמו, שמגביל את עצמו מההלכה, יכול אחרי זה לקיים אותה, ויכול אחרי זה את כל מה שהוא יגביל את עצמו בעולם הזה, ליהנות ממנו בעולם הבא. הרעיון הזה מופיע בעוד הקשרים נוספים. יש לנו גמרא במסכת נידה שאומרת שמצוות עתידות להיבטל לעתיד לבוא. ויש לו, ההיגיון הפנימי שלו קשור בראייה מאוד עמוקה של הרגע המשיחי, בגלל שרעיון החוק קשור לעולם לא ניגל. הרי מה זה החוק? החוק, ההלכה. יש לנו מצב עניינים שראוי שיהיה, ויש לנו את הנטיות האנושיות, הבחירות האנושיות שהן נגד מה שראוי שיהיה. החוק בא לגשר בין מה שראוי שיהיה למה שיש, אבל בעולם משיחי, בעולם שיש בו כבר גאולה, לא צריך לגשר על, על, על הפער הזה. הפער הזה כבר מצטמצם מאליו, ולכן ההלכה עצמה כמערכת חוק מחייבת נעשית מיותרת. רעיונות כאלה של ביטול החוק נמצאים, כמו שאמרנו, בטקסטים תלמודיים, מגיעים גם לימי הביניים. לדוגמה, אנחנו עסקנו לא מעט בדמות כמו הרמב"ן, משה בן נחמן, הרמב"ן שהיה בעל הלכה גדול, כשהוא מגיע לפסוק, ומל השם את עורלת לבבכם, הרמב"ן אומר שלעתיד לבוא תהיה מילת הלב. מה פירוש מילת הלב? לאדם כבר לא יהיה רצון עצמאי משלו, הוא יעשה את הטוב מרצונו, ולכן זה כבר לא יהיה זמן התורה. זמן התורה תלוי בזה שלאדם יש בחירה לעשות את הטוב ואת הרע. אלו ימים שאין בהם חפץ, דהיינו ימים שאין בהם רצון, אין בהם בחירה חופשית. ולכן יש קשר מאוד עמוק בין אוטופיה, בין רעיון משיחי לאנטינומיה. דהיינו לביטול של החוק. בעלי הלכה, אגב, אחרים, בראשם הרמב"ם, מאוד מתנגד או מאוד מודע לפוטנציאל האנרכי של המשיחיות, והוא בהלכות מלכים שלו, כשהוא עוסק בעניין המשיחי, הוא קובע בצורה מאוד עמוקה, מאוד חד משמעית, המשיח לא משנה את התורה, לא מחדש תורה,
מה שהוא עושה זה לאפשר לנו לקיים את התורה כפי שהיא, בצורה הרבה יותר מוצלחת. התורה וחוקיה לעולם עומדת, המצוות הן נצחיות, למשיח אין שום כוח לעקור שום דבר מהתורה. אגב, כמובן צריך לזכור שברקע כל הדיון הזה, הפולמוס היהודי נוצרי, כי אחרי הכל בין היתר הנצרות מודיעה על ביטול המעמד של מה שהיא קינתה הברית החדש, הברית הישנה, בגלל ההופעה של המשיח שמעכשיו ואילך בעצם מתיר לנו את החוק. כך שיש, כמו שאמרנו, רעיון אנטינומי מאוד עמוק ברעיון המשיחי עצמו, כרעיון חתרני. והמקובלים, כדרכם, נותנים לרעיון הזה פשר עמוק יותר, שקשור לתפיסת האלוהות שלהם ולתפיסת התורה. שוב, אלה לא רעיונות שהעולם השבתאי מחדש, הם כבר נמצאים שם. ולפי התפיסה הקבלית, שקשורה לתפיסת התורה שלה, בעולם המשיחי לא רק שלא יהיו מגבלות, התורה כבר לא חלה, התורה בטלה, מצוות בטלות, התורה עצמה כטקסט בעל משמעות, יתגלה באופן אחר בגלל שביטויים שונים של התורה הם אספקלריה, הם סמלים חיים של החיים הפנימיים של האלוהות. דהיינו, התורה כפי שיש בידינו, תורה דבריאה, אפשר לכנות אותה, או התורה שקשורה לעץ הדעת טוב ורע, התורה הזאת היא בעצם ביטוי של מצב מסוים של האלוהות, גילוי עצמו של האלוהות במצב מסוים. לעתיד לבוא, כשהאלוהות עצמה מתקנת את עצמה, כשמערכת הספירות מתארגנת באופן הרמוני יותר, יהיה גם גילוי אחר של התורה עצמה. התורה כפי שהיא בפנינו היא טקסט נושם, טקסט חי, ותהיה לנו תורת הצילות, התורה של עץ חיים, של עץ החיים, ולא של עץ הדעת טוב ורע, שהיא קשורה לשכבות יותר עליונות, של מערכת הספירות, לפני שהיא מתפרטת בפירוט המסוים שבו אנחנו מקבלים אותה, התורה עצמה תהיה בעלת משמעות אחרת, בעלת גוון אחר, אם נרצה בלשונו של הרמב"ן, סדר האותיות שלה, שהוא יהיה יציב אמנם, ישתנה לחיתוך אחר של מילים בתוך הטקסט. דהיינו, מה שהקבלה מוסיפה לרעיון הזה של ביטול ההלכה לעתיד לבוא, זו תפיסה מאוד עמוקה של התחדשות תורה, כגילוי פנים או גילוי אחר של התורה לעתיד לבוא. השבתאים, ופה זה מהלך מסוים בתוך המערכת השבתאית. השבתאים אומרים, כן, אנחנו שם, אנחנו בעידן המשיחי, ובעצם אנחנו כבר בעידן התורה של תורת האצילות, של עולם האצילות, התורה של עץ החיים, התורה האחרת, התורה שמתגלית לנו בעולם המשיחי עצמו. ואני אקרא טקסטים שבתאיים שבהם מתארים הוגים שבתאיים את האפשרות הזאת. אגב, אני רוצה להעיר, חלק מהדבר המעניין בתפיסות השבתאיות האלה, או באנטינומיזם השבתאי, זה גוון מסוים שעולה מהטקסטים האלה, זה שהשינוי בהיררכיה, קריאת התגר על הסדר, אגב, כוללת שינוי מגדרי. יש לנו עדויות שמאוד מעניינות, שבהם מתארים את שבתאי צבי כמחולל שינוי במעמד האישה. והוא אומר, זה ציטוט מפיו של שבתאי צבי, והוא אומר ככה, ואתם נשים עלובות, מה אומללות אתם? כי בגלל חווה כה מרובים מחוביכם בעת לדתתכם. וגדולה מזו, משועבדות אתם לבעליכם. ולא תוכלו לעשות קטנה או גדולה בלי הסכמתם. אגב, פה אנחנו חוזרים לתוצאות של החטא הקדמון, שבו
נאמר על האישה, ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך, אתם כפופות. ועוד כהנה וכהנה. הודו לאלוהים, אומר שבתאי צבי, שבאתי לעולם כדי לגאול אתכם מכל ייסוריכם, ולשחרר אתכם ולעשותכם מאושרות כמו בעליכם, כי באתי למען בטל את חטאו של אדם הראשון. יש לנו טקסט, יש חוקרת חשובה של תולדות השבתאות ושל החסידות, הדרה פפו, שעוסקת במעמד האישה בעולם השבתאי, והיא מראה איך בתוך התיקון הגדול של העולם הלא נגאל, של עולם החטא, שמגיע, התיקון הזה מגיע בעידן המשיחי, הוא אגב כולל שינוי של ההיררכיה המגדרית, גאולת האישה, שחרור האישה. יש פה איזה מין פמיניזם מיסטי קדום שהשבתאות מעוררת אותו. הוגים שבתאים אחרים נותנים לרגע הזה פשר עמוק, והם טוענים את הטענה הבאה, אנחנו שוב עדיין במהלך הזה של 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 התפיסה שבעצם אנחנו בעידן המשיחי, ולכן עולם התורה או התורה עצמה היא תורה אחרת. וכך אומר נתן העזתי באיגרת הקהילות שלו, על באיגרת אל הקהילות על נתן העזתי ועל האמרה שלו לאסלאם. הוא אומר ככה: מכלל הקדמתנו אלה יש ללמוד הספק שנסתפק לראשונים עם התורה נצחית, כי בוודאי הגמור לשון תורתנו אשר לנו היום אין לו חילוף, רק פירושה התחלף. דהיינו, התורה עצמה, כפי שהיא בפנינו, היא לא תשתנה, אבל הפירוש שלה ישתנה. ואז, והוא מתאר, הוא מצטט פה את הרמב"ן בהקדמה שלו, שיהיו צירופי אותיות מתחלפות. והוא אומר שהמשיח מגלה מעצם מעלתו את הביטוי העמוק הפנימי יותר של התורה בזמן הגאולה, ואומר ככה: ואולי המשיח אשר גדלה מעלתו למעלה ממשה יחדש לנו חידוש תורה מהמקור העליון אשר אין לו קץ ותכלית. וזה מה שאמרו זיכרונם לברכה במדרש, קבלת תורה של עולם הזה הוא הבל כנגד התורה של ימות המשיח. ובוודאי כי חידוש זה לא יתחדש רק במעמד נפלא, גדול יותר מהמעמד שהיה בהר סיני. אבל דברים שהם רמוזים בתורתנו הקדושה, אין צריך מעמד לזה. שאף על פי שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אלה המצוות שאין אבי רשאי לחדש דבר מעתה, היינו בדבר שהוא חידוש גמור. אבל האיסורים הניתרים על ידי מלך המשיח לא אבי חידוש, הם לא חידוש, כי מעיקר כשניתנה תורה הדעת הדאחי התייהבת. הוא רוצה להגיד לנו ככה, זה נכון שאסור לחדש מצוות, וחזל אמרו שאף נביא לא יחדש מצווה, אבל מה שמלך המשיח עושה הוא לא חידוש, הוא חזרה למקור הראשוני, לפשר הפנימי של התורה. והוא אומר, מעיקרה, כשניתנה תורה, הדעתא דאחי התייהבת. כן, כשניתנה תורה, על כך היא ניתנה. שיהיו קשורים בעץ החיים. כדכתיב חירות על הלוחות. התורה הפנימית מבשרת חירות, לא עול מצוות. ועל ידי אבון העגל, בגלל אבון העגל, כשחטאו ישראל, נגשרו בעץ הדעת. יש פה שוב עמדה שיש לה אגב צלילים, יש לה מקורות קבליים קדומים בספרות קבלית כמו הראי"ה מאמנה וטקסטים אחרים, אבל מה שעושה נתן העזתי, הוא אומר
זה הזמן, זה הרגע, זה מה שעושה לנו שבתאי צבי. הוא מגלה לנו את תורת החירות, הוא מגלה לנו את התורה שניתנה לפני הנפילה, לפני החטא, ולכן יש משמעות דתית עמוקה לשבירת התורה, שהיא חזרה לתורה הפנימית הראשונית. בצד הרעיון הזה, אנחנו שואלים את עצמנו מה מחדש את התנועה השבתאית. בצד הרעיון הזה מופיע מסלול אחר, הרבה יותר רדיקלי במובן מסוים, הרבה יותר פרדוקסלי. מסלול שלא בא לידי ביטוי בשום מסורת קבלית לפני השבתאות, שנותן פשר אחר למשמעות הדתית של החטא. ואני רוצה להתמקד בו, כי פה בנקודה הזאת בעצם נמצא, אם נרצה, לב הפרדוקס השבתאי. החידוש הזה קשור למהלך שדיברנו בו כשעסקנו בקבלת הארי. כמו שאנחנו זוכרים, הארי סבר שהאקט הראשוני של הבריאה היה צמצום, פינוי של חלל, האלוהות שנסוגה לתוך עצמה לפנות חלל כדי לאפשר את בריאת העולם. בתוך החלל הזה נמצא איזשהו תוהו יולי, שעכשיו האור האלוהי צריך לתת לו תוכן, צריך לתת לו מבנה, צריך לתת לו צורה. וכשיוצא האור האלוהי הזה, האור האלוהי הזה נכנס לכלים שנשברים, יש איזה שבר באקט הבריאה הראשוני. השבר הזה, בשבר הזה נופלות ניצוצות של אלוהות לתוך החומר היולי, התוהו היולי הזה שהם קוראים לו הקליפות. ובקליפות, אם נרצה שרויות בשבי, בגולה, ניצוצות של האלוהות, שמהלך התיקון, פה אנחנו נכנסים למושג התיקון של קבלת הארי, במהלך התיקון בעצם אנחנו מגיעים אליהם, אנחנו מחלצים את הניצוץ האלוהי מן הקליפה ומאחדים את האלוהות כאירוע של התנועה המשיחית. דיברנו על זה בעצם, המבנה הזה של צמצום, שבר, תיקון, שמקנה פשר חדש למעשה המשיחי, למעשה המצוות, כפעולת תיקון אקומולטיבית נמשכת שבה כל יהודי עוסק. מה מחדשים השבתאים? ופה קורה דבר מאוד מעניין. השבתאים מחדשים שהדרך אל הניצוץ הזה היא לא רק על ידי מעשי קדושה. דהיינו, העבירה עצמה, פעולת העבירה עצמה, יכולה לייצר זיקה אל עולם הקליפה והרוע. מי שחוטא חובר לתוך העולם הזה, ובחבירה שלו לתוך העולם הזה, בכניסה שלו לתוך העולם הזה, הוא מצליח להוציא, לחלץ את ניצוצות הקדושה מן הקליפה, וכך בעצם יש למעשה, למעשה החטא ומעשה העבירה משמעות דתית. אגב, השבתאים כל הזמן חוזרים על טקסטים, שוב, מדרשיים, שיש להם פשר אחר לגמרי, שאומרים שיש רגעים שבהם לפעולת העבירה יש ערך דתי. כן, נאמר, המשנה האחרונה במסכת ברכות מזכירה את הפסוק, עת לעשות להשם הפרו תורותיך. כן, הם קוראים את זה בשלב שבו למען הקדוש ברוך הוא, למען שם שמיים, מפירים תורה. יש לנו דוגמה שם של אמירת שם השם כדי לחזק את התורה למרות שהיא אסורה, ויש לנו דוגמאות נוספות. התלמוד אומר בהקשר אחר, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. עבירה לשמה, זה רעיון שבאמת תפס את השבתאות. יש לנו הלכות שונות שאומרות שנביא יכול לבטל מצווה רק לשעתה. השבתאים מקנים לרגעים האלה שבהם מכוח העבירה אפשר גם לעשות מעשה טוב, מקנים לזה משמעות מיתית כבירה. באמצעות
החדירה אל עומק הקליפה באמצעות החטא, המיסטיקן מחלץ את שאריות האלוהות מתוך עולם הדמוני של הרוע. אגב, יש פה בעולם, כשקוראים את הטקסטים של נתן העזתי, שכאמור הוא בעצם הדמות היותר פוריה בהגות השבתאית, הוא אומר, בין היתר, מה שנופל מהניצוצות האלוהיים הראשוניים לתוך עולם הקליפות, זאת נשמת המשיח עצמה. המשיח שרוי בתוך הגולה הזאת, הגולה המיתית, בתוך עולם הרע, בין הנחשים, אגב, בגימטריה, זה משחקי לשון, משחקי גימטריות שהשבתאים מאוד אוהבים בכל מיני צורות, גימטריה של משיח זה נחש. המשיח הזה מצוי בתוך עולם הנחשים הזה שמעיק עליו ומפתה אותו, ומשם המשיח נחלץ, משם הוא פורץ לתוך עולם של משמעות על ידי פעולות התיקון שלו. לנו, כשאנחנו חושבים בעצם מה המשמעות הדתית של ההמרה לאסלאם, זאת פעולת התיקון האחרונה. דהיינו, כל יהודי עד לרגע הזה פעל פעולות תיקון באמצעות המצוות. אבל פעולת התיקון צריכה צעד אחר, צעד הרבה יותר נועז, הרבה יותר רדיקלי. והוא פעולה של הכניסה לעולם הרוע. כן, בטקסט אחר של נתן, שנתן העזתי, הוא אומר, הוא מתאר את העול הזה שהמשיח לוקח על עצמו, בתיאור שלו של ההמרה, באיגרת הזאת, שאנחנו, חלק אחר של האיגרת שאנחנו קראנו, ונמצאנו למדים, שזה בכלל סודות השם, ולא איסור הכלל, הוא לא עובר פה על איסור, זה חלק מה... אזוטריקה האלוהית. ומלך המשיח העולה על כולם, שהוא עוסק בפעולת התיקון האדירה, הוא צריך להיכנס בעומק יותר קשה כדי שיסתור בניינם. כן, למערך הדמוני יש בניין משל עצמו, יש עולם משל עצמו. והוא נכנס כדי להחריב את המערך הדמוני, להוציא ממנו את הליצוץ הזה שמחיה אותו. והטעם שידוע שעל ידי האבונות נבנים רקיעים של שו ותוהו, ואינו מתוקן עד שיסתור כל אותם הרקיעים. ועניין הסתירה הוא על ידי שימשיך על ידי נשמתו הערה גדולה, וישברו וישרפו כל אותם רקיעים, וצריך שיבוא לידי האבון הראשון אשר נתפתח אחריו, כן, הוא צריך לחטוא, הוא מגיע לאבון הראשון, וחושב הסתרא אחרא, כי בוודאי יעשנה, הכוחות השטניים, מאפשרים לו להיכנס לעולם הזה, כי הוא הרי לכאורה מחופש היטב לחוטא, ואז כשהוא נמצא שם, הוא פורש מן העבירה, יעשה ייחוד גדול, ונמשך הערה גדולה, ונהרסים כל אותם בניינים. יש לנו איזשהו תיאור, של פעולה ניהיליסטית, רדיקלית, של שבירת שם של שבירת הגבולות, בגידה. פה הרי השאלה הגדולה, איזה משמעות דתית ניתן לקיים לבגידה הגדולה של המשיח בעמו. והבגידה הזאת היא רק בגידה שכלפי חוץ היא נראית פעולה נוראה. מה שהיא חדירה של הדמות המשיחית הזאת לתוך עולם הקליפה, באמצעות החטא, כדי לגאול או כדי לסתור, להרוס את העולם הזה, לחלץ ממנו את הטוב. עכשיו, בין השבתאים, יש ויכוח, והתנועה השבתאית מתגוונת לגוונים שונים. וכמו שאמרנו, אחרי המראה, יש לה חיי מחתרת מאוד פעילים וסוערים. היא מתגוונת לגוונים שונים, והיא שואלת, והיא מתפצלת, בין השבתאים, אם נרצה, מתונים יותר, הם עדיין נשארים
בתחום התורה והמצווה, ואומרים, והם אומרים, בעצם הפעולה הזאת של התרת האיסורים, אחד מהנוסחאות החביבות על שבתאי צבי, זה הנוסחה, במקום להגיד מתיר אסורים, כן, זאת אחת מהברכות של ברכות השחר, הוא היה אומר מתיר איסורים, על בסיס טקסט מדרשי ומדרש תהילים, שאומר הקדוש ברוך הוא מתיר אסורים, דהיינו הוא יתיר איסורים, הוא יתיר אכילת נבלות וטרפות, הוא יתיר את האישה הנידה, טקסט מתיר איסורים. והשבתאים המתונים אומרים, כן, זה בעצם איזה עול שהוטל על המשיח, סבל המשיח הוא להיכנס לעולם החטא. אנחנו, הוא גאל אותנו מהצורך הזה להיות בעולם החטא. השבתאים היותר רדיקליים, שמנהלים חיי מחתרת ניהיליסטיים, והמתנגדים שלהם אוהבים לתאר אותם בצורה מאוד בוטה ועסיסית. כן? יש לנו אחד מהמתנגדים הגדולים של התנועה הזאת, רבי יעקב עמדין, במאה ה-18, שמתאר את הניהיליזם המיני האירוטי של השבתאים, שכנראה יש בתיאורים האלה גם לא רק פרופגנדה, תעמולה נגדית, יש בה גם תיאור של פרקטיקות. והשבתאים היותר רדיקליים האלה, הם בעצם גורסים שאי אפשר לתת את הפעולה הזאת רק למשיח בלבד. זו פעולה שבעצם המאמינים, האליטה, איזה מין אליטה של חטא, צריכה לשאת בעצמה, לרדת אל עולם הקליפות כדי לגאול את הניצוצות האלה מתוך המרחב הדמוני באמצעות החטא. אני שאנחנו מסתכלים באמת על העולם השבתאי. כמו שאמרנו, תנועה היסטורית, רגע היסטורי, מפעים, מורכב, מסובך. אבל יש בתוכו איזושהי תובנה רדיקלית שהיא עיקר החידוש של העולם השבתאי, שקשור בהקדשה, במתן משמעות דתית לאקט העבירה. ואני רוצה שוב להדגיש, מה שמעניין בתנועה הזאת זה לא פריקת עול של אנשים שאמרו, זה לא איזשהו תהליך חילון שאומר, המסורת הזאת איבדה את סמכותה. לא. זה ניסיון מבפנים, מבפנים, לפרק את הסמכות של ההלכה, מתוך תודעה משיחית אקוטית, מתוך תודעה משיחית חריפה. וכמו שאמרנו, הם עושים את זה בשני זרמים, אגב שהם... יש ביניהם מתח, שני זרמים מאוד שונים. זרם אחד של הרעיון הכללי יותר, שמצוות בטלות לעתיד לבוא, הקשר, נרצה ככה, המתח בין אוטופיה וחוק. אגב, המתח הזה נמצא בתולדות התנועות האוטופיסטיות בכל הקשר. אפילו המרקסיזם גורס שבשלב האחרון של המימוש של האוטופיה המרקסיסית, המדינה בטלה, לא צריך ריבון. ריבונות, כוח הכפייה של החוק, העובדה שיש חוק ויש ענישה, מבטא את העובדה שהמצב האנושי עדיין לא נגאל. ואם ממשיכים את החוק אחרי המשיח, אחרי הרגע המשיחי, יש בו התכחשות למצב הגאולה. ואז זה זרם אחד, כמו שאמרנו, הזרם הזה יש לו שורשים בספרות חז"ל ובקבלה, בקבלת הספירות של המאה ה-13 ואחרי זה. במהלך השני, מהלך יותר ייחודי לעולם השבתאי, הוא בעצם פיתוח רדיקלי של מושג התיקון. דהיינו, פיתוח של הטענה שמושג התיקון מאפשר, לא רק מאפשר, מחייב חטא. ויש פה איזשהו ניהיליזם, עקירת החוק, מי שבא מלב ליבה, של היהדות. כמובן שהרעיון הזה זוכה להתקפות חריפות של הממסד הרבני, והוא עדיין חי לו חיי מחתרת סוערים ופעילים לתוך המאה ה-18, אפילו גם לתוך המאה ה-19,
כרעיון שמהדהד בתוך העולם היהודי. אפשר להגיד, אם נרצה בהסתכלות אחורה טיפה יותר רחבה, וכך גם רואים את השבתאות חוקרים שונים, אנשים כמו יהודה ליבס, שעסק הרבה גם בסוד התורה השבתאית, שזה גלגול נוסף, רדיקלי, של תולדות המיתוס היהודי. מיתוס במובן שהקבלה מחיה את המיתוס היהודי מבפנים. היא מחיה אותו בצורות שונות, היא מחיה אותו בזה שמושג האלוהות שלה משתנה, שיש כבר לאלוהות תיאוגניה, יש לה איזושהי לידה מתוך עצמה, שהאלוהות היא מערכת רבת פנים, היא כבר לא אחדות פשוטה, יש סיפור אלוהי, יש סיפור פנים אלוהי, שהמעשה הדתי הוא לא רק הענות לרצון האל, הוא פעולה שפועלת על מערכת האלוהות עצמה, מעשה תיאורגי. כל המטען הזה, המיתי, שקשור גם, שמקבל משמעות עמוקה, אחרת, נוספת, בקבלת הארי. השבתאות היא למעשה גלגול, מהלך נוסף, רדיקלי, בהיסטוריה של החייאת או צמיחת המיתוס היהודי בלב ליבה של היהדות. פה יש גם שאלה מאוד מעניינת בין החוקרים ששאלנו, האם באמת יש פה חידוש או המשכיות עם המסורת היהודית הרבנית, אבל בגלגול השבתאי האחרון שלה, יש כבר איזושהי פריצת גדר הרבה יותר רדיקלית, כי מה שמאפשר את בין היתר את ההתרחבות והתפשטות של הקבלה, זה שהיא מעניקה עוצמה, חיות, משמעות דתית לפרטי הפרטים של הקיום ההלכתי. היא אומרת שאתה מדקדק בכל פעולה הלכתית, אתה בעצם לפעולות האלה יש משמעות קוסמית, תיאורגית. ופה נוצר מהלך חריף שכבר שובר, אם נרצה, את המסגרת שמכילה את הקבלה בתוך המיינסטרים של העולם היהודי, וזה הנאמנות להלכה. פה יש איזה מהלך הרבה יותר חריף של התקדשות החטא, שהוא במובן מסוים הלב של התפיסה הקבלית השבתאית. רוצה להעיר הערה נוספת אחרונה, לפני שאנחנו מסיימים באמת בראשי פרקים את ההגות השבתאית. ההגות השבתאית באמת מתינה את המעשה הדתי במשמעות פרדוקסלית, אבל היא גם, והשבתאים לדורותיהם, אני כבר מדבר על הוגים שבתאיים שהם כבר הרבה אחרי הדור הראשון והשני של ההגות השבתאית, אחרי נתן העזתי, אחרי אברהם מיכאל קרדוזו, שהיה אגב מהאנוסים, השבתאות נקלטת מאוד טוב אצל בעולם של האנוסים, שולם מתאר את זה בצורה מאוד חיה, מאוד עמוקה. האנוסים מבינים את הרעיון הזה של חיים בחטא. כן, הם חיו בעולם הנוצרי, בעצם במובן מסוים שבתאי צבי, באמרה שלו אל האסלאם, מקיים את הקיום האנוסי בשבילם, הוא גואל אותם מהעובדה, מהחיים הכפולים שהם חיו. אבל ההוגים של דורות יותר מאוחרים, ישראל מלאך, נחמיה חיון, אפילו אחד מגדולי העולם הרבני של המאה של המאה ה-18, רבי יונתן אייבשיץ, יש להם, מעבר למחשבה הפרדוקסלית על הקדשת החטא, הפרדוקס שלהם עולה גם לתוך תמונת האלוהות עצמה, וזה במובן מסוים הגלגול האחרון של, של, של המהלכים הקבליים, שגם בו יש פרדוקס, ואני רוצה להגיד עליו לסיום כמה מילים. כמו שאמרנו כשעסקנו בתפיסות הקבליות של המאה ה-13. האלוהות שופעת לה מתוך העין.
היא יוצאת מן העין האלוהי הגבוה החוצה. והגילוי, הגילוי הקונקרטי של מערכת הספירות, הוא יחסית גילוי, אם נרצה, מוגבל של הכוחות האלוהים שנמצאים במלוא כוחם, במלוא אחדותם בעין. ומכאן החתירה של לא מעט המקובלים לשוב לנקודת המוצא, למקור של תהליך ההצלה. אצל השבתאים יש נטייה מעניינת שהיא חוזרת בטקסטים שבתאים, כמו שאמרנו, לתוך המאה ה-18. שבה הם טוענים, הם רוצים להפוך את תמונת האלוהות, הם קוראים לזה סוד האמונה, שזה מושג שמאוד רווח אצלם, או המושג של אלוקי ישראל, הם עובדים את אלוקי ישראל, הם אומרים, במובן מסוים, האין סוף הזה עין, קרדוזו יאמר את זה ואחרים, עין ביחס לחיים היהודיים אין לו שום משמעות דתית. זה איזשהו רובד של אלוהות א-פרסונלית, שהיא בעצם רק נרצה התחלה גולמית של הופעת האל המלא, והאל המלא הוא האל הפרסונלי של הספירות עצמם, הם מתמקדים בספירת תפארת, שהיא הוא בעצם אל אישי חי, שאליו פונים, שאותו עובדים, שמולו נמצאים בלב היחס הדתי. היינו, הם מהפכים הפרדוקס, אם נרצה, הפרדוקס של החיים הדתיים עצמם, חודר לתוך האלוהות עצמה. יש איזה היפוך של הסדר הפנימי של תהליכי ההצלה שאליו הם חותרים. אז יש לנו תנועה שמציגה אגות חיה, שמלבד התרומה, מלבד העובדה שהנה, יש פה אופציה יהודית של איזה ניהיליזם משיחי, מלבד התרומה שלה, לא מעט שלבים בהגות היהודית שאחריה, בהרבה מובנים מגדירים את עצמה מולה. ואנחנו, כשנמשיך לשלבים יותר מאוחרים של ההגות היהודית, נצטרך לזכור שברקע לא מעט של ההגות היהודית המודרנית עומדת הטראומה השבתאית. יהודים, הוגים יהודים, ישאלו את עצמם, עם כל המתח המשיחי, מיסטי שאנחנו מייצרים, מה בינינו לבין הנפילה השבתאית? והשאלה הזאת, אנחנו מהשיעור הבא ואילך עוברים למחשבה היהודית המודרנית, שבעצם במובן מסוים מתחילה להתפתח במאה ה-17, במאה ה-18, מרגע הופעת השבתאות ואחריה, כשנעסוק במחשבה היהודית המודרנית, נצטרך כל הזמן לשאול מהו הצל השבתאי. יש צל שבתאי שהוא גם בעבר, אבל הוא גם נוכח בחיי מחתרת שלו, שמלווה את ההגות היהודית מכאן ואילך.